שלום לכם. אחת הבעיות הקרדינליות שאנחנו נתקלים כמשתמשי נינג'ה, אני חבר באי אלו קבוצות, בכולנו את הסיפור, איך מנקים את הנינג'ות. אז גילוי נאות, איזה מילה, הנינג'ה שלי זה 553, יש כל מיני סוגים, אני לא מכיר את המבנה של של סביב גוף החימום והרשת מיגון. אבל בעיקרון צריך לנקות את כולן. אז עשיתי כמה ניסיונות, ולמעשה הכי טוב זה מברשת. עכשיו, המברשת שמסופקת היא לא מתאימה לזה, היא טובה לניקוי הרשת, וגם כן בצורה מסוימת, ולכן חיפשתי מברשות שיניים. כן, אני יודע וקראתי שכל אחד העלה סברה באיזו מברשת שיניים להשתמש, לא מתאים. אנחנו צריכים מברשת יותר חזקה. והמברשות שאני קניתי, הרי לכם, אני במתכוון מראה את החברה, כי יש כל מיני חברות וכל מיני צורות של מברשות. המברשות האלה הכי טובות, מדוע? יש לנו פה מברשת שלמה, ופה למעלה עוד מברשות קטנה. העניין הוא שתכף נראה איך זה ב-553, מה אנחנו צריכים לעשות. עכשיו ככה, יש לנו פה מה שנקרא שרות סוס ומתכת. עכשיו, לא לקנות ברזל. נחושת זאת גם מתכת על ברזלית, מי שרוצה לדעת מה זה. היא לא ברזלית, אבל היא מתכת. ברזל לא טוב, משתי סיבות, זה יחליד מהר, וגם ישרוט יותר חזק את פני השטח של הנינג'ה, ואנחנו לא רוצים. אוקיי, ועוד משהו קטן. וזה מתייחס לשאלות שחברים בקבוצה זו או אחרת שואלים, והן חוזרות כל הזמן על עצמן. איזה נערפיה? איזה מברשת? איך מנקים? איך עושים? איך? אז יהיה מאוד נחמד מצד מנהלי הקבוצה, ראשי הקבוצה, ליצור תוכן. ואז מי שיחפש תשובה, ימצא אותה בתוכן. מי ישים את התוכן? הקבוצה. מי יספק את התוכן? בעלי הניסיון. כמובן, מנהלי הקבוצה יבדקו, יתאימו, ואז תהיה לנו תשובה נהדרת לכל שאלה. מה שיותר חשוב, אנא, והקבוצה, המנהלי הקבוצה או קבוצות מבקשים, shut your mouth, כן, אוקיי, כן, כן, מילים. למה התכוונתי? ניבולי פה. לכל אחד מותר לשאול שאלה שתהיה הכי מטומטמת בעולם. אין שום סיבה לזרוק מילים, ממש לא. יאללה. טוב, כמו שאמרתי, זה מה שנקרא זנב סוס, או שערות סוס מאוד קשות. זה פליז, וזה במקרה דווקא נירוסטה. נירוסטה זאת כבר מתכת ברזלית, אבל נראה לי שהפליז לא פחות קשה ממנה. טוב, אני מסיר את המכסה, אוקיי? ומה שאנחנו רואים, יש לנו פה המון לכלוך. אז כמו שאמרתי, למה המברשת הזאת טובה? כי יש לנו את החלק העליון, המברשות הקטנות, שיכולות להיכנס פה, אם זאת לא נכנסת. אם זאת נכנסת זה בסדר, אבל כאן כבר יש לנו בעיה. עכשיו, כמה זה ינקה? כמה שינקה. כי החומר הנשרף, נצרב, דבוק חזק לצדעות האלה של המתכת. הן לא מחלידות, אבל הן סתם מלוכלכות. אוקיי? כנ"ל בפנים, פה, למטה, אותו דבר. אפשר לגשת עם המברשת וממש להבריק היטב כמה שאפשר את ה... דופן הזאת. ב-653
מה שראיתי, אין לי אותו, ששם כבר שינו את פני השטח של סביב גוף החימום בצורה הרבה יותר סחלטנית, נקרא לזה. כן? כנראה שלקוחות כתבו להם והעירו להם ושיפרו את המצב. פה אין מה לעשות, אי אפשר לשנות את המצב הזה. אז זהו, אלו המברשות שמאוד נוח לעבוד איתן. כן, פה אפשר לקחת, כמו שאמרתי, אפילו את הנירוסטה. אוקיי? ולשפשף. באזור הזה כן אפשר לשפשף עם קרית של נירוסטה. לא ברזלית ולא משהו אחר. האם אפשר להרטיב? אפשר להרטיב מעט, אבל זה לא יעזור הרבה, זה לא עניין. הרטבה פה לא עוזרת, אלא חיכוך והסרה של ההידבקויות והשריפה שלהן. גם פה בפנים, בין הדופן של הקיר לבין הדופן של המתכת, גם כן, עם המברשת, דווקא הנירוסטה עושה עבודה יותר טובה. אפשר לנקות יפה. אוקיי? זהו. אז זה באשר עם המנקים. בהצלחה. איך שואבים את כל הלכלוך? מי שיש לו שואב קטן זה נהדר, או בכלל שואב. יכול לשאוב את הלכלוך, במקום לנסות עם סמרטוט רטוב, לעשות בוצה. אוקיי? יאללה, בהצלחה לכם. למטה, כאן, כן, אני משתמש בקסם עץ או שיפוד עץ עם הקרית מתכת. על יבש, אין מה לחפש פה להרטיב את זה, זה לא יעזור שום דבר. אנחנו צריכים פשוט לשייף את זה, מה שנקרא. כן, עכשיו זה נקי. פה, כמו שאמרתי, המברשת, ואפשר גם עם זה. אין קריות כאלה יותר קטנות. ואין טעם לחתוך את הקרית הזאת, היא תתפרק. עכשיו, אם זה כבר מאוד מאוד קשה, מבטרים, אין מה לעשות. פשוט מבטרים. עכשיו, כמה זמן? אם תנקו כל פעם, אז יהיה נקי. זהו, מספיק, יאללה, חלס. מה שנשאר, וכן, עכשיו באמת סמרטוט רטוב, לך רטוב. מה שכן, תקחו גופיה ישנה, תחתכו אותה, תשתמשו בה, כן, לבנה, ברור, למה? שיהיה לכם סיפוק מזה, שתתלכלך ותגידו, נקיתי. כן, לא מצחיק. אוקיי. נחזיר את הרשת למקום. פשוט. הערה האחרונה, אני מבטיח, תקנו כפפות כאלה. הן כפפות חזקות, לעומת אחת פעמיות הדקיקות שהן תיקרנה מיד. גם זאת יכולה להיקרה, אבל העמידות שלה היא הרבה הרבה יותר טובה, ופשוט יגן לכם על הידיים.
האצבון לא רוצה לצאת. אוקיי, יאללה, ביי.